הפוך, אפשר להגיד, התמונה הזאת מסמלת בן אדם שנמצא בסערת רגשות. בחטות, בנוחשות, וזה רגוע כבר... הוא, יש לו זרימה של הרגשות, הרגשות מתערבבים. את הפעולה הזאת אפשר, אני מסכימה איתך, וזה יסתכל. אם היית מבינה, תראי, את אומרת, אני אוהבת את זאת יותר מזה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? אני מסוגלת להכיל את זה, ולא מסוגלת להכיל את זה. עכשיו, אם היו מביאים לך למתנה, נגיד, את זה היית נהנית, את זה את לא נהנית, פחות. פחות, נגיד. אני רוצה לגרום לך ליהנות מזה, אבל תתרכזו. לא ליהנות מהתמונה הזאת כי יש בזה יתרונות אחרים, אלא ליהנות מהתמונה הזאת כי יש בתמונה הזאת את היתרונות של התמונה הזאת. את אותו יתרונות שיש פה, יש בתמונה הזאת גם כן. ובאמת את ההבדל? זה לא שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, ואז אתה אומר, טוב, אני בהשתוות. לא, לא, לא. אני רוצה שכל היתרונות שיש פה, שתמצא אותם שם, וכל... אבל אני רוצה שיהיו כל החסרונות שפה שתמצא שם. איך אני אלביש את מה שאני רואה שם עד פה? רגע, חכו. איך אני אלביש? על ידי שתחכי, תמתי, שנייה. דבר ראשון שתבינו, אני רוצה שהיא תוכל ליהנות מהתמונה הזאת, מאותה הסיבה שהיא נהנית מהתמונה הזאת. לא מסיבה אחרת, לא שהיא תגיד טוב, בתמונה הזאת אין את זה, אבל יש דברים אחרים. לא טוב, לא. אני רוצה שאת תראי שכל מה שאת רוצה לראות, תוכלי לראות בתמונה הזאת. שתראי את הכל, את ההתגלמות של סך כל האופציות, תראי בתמונה הזאת. אז לקחנו את התמונה הזאת, א' כל, את אמרת על הנושא של שקט. והראינו לך שאפשר להגיד שבתמונה הזאת יש רעש. למה? זה רק כמו תמונה אחרי שערה כזאת. נכון, נכון, נכון. כל העלים נרסו. למה אם התמונה הזאת תהיה בבית שלה הרבה זמן, היא תיכנס לדיכאון? כי היא תגיד, יש פה נוקשות. מאותו סיבה שהיא אוהבת את זה, היא לא תאהב את זה. כשהיא אומרת, יש פה שקט של רגשות, זה ידקה אותה שיש שקט של רגשות. מאותו סיבה בדיוק, צריך, אפשר להסתכל על אותו יתרון, על אותו פלוס כמינוס, אפשר להסתכל הפוך. כל מה שאני בא להגיד, שגם על התמונה הזאת אפשר להגיד, התמונה הזאת יש בה קונטרסט של רגשות. את לא רואה את הקונטרסט, את לא רואה כאילו איך עברו מאדום לשחור? זה קונטרסט חזק. לעומת זאת פה, יש לך את כל הגוונים, יש יותר סוג של הרמוניה. מצד שני, אפשר להגיד הפוך. אני יכול להיות יועץ לאנשים ללמד אותם איך להיות יועצי אומנות. מנתה, זה עוד יותר. אני מלמד אותך איך להיות יועץ אומנות. כן. אז מה אתה אומר לסיכום בעצם? אני בעצם אומר שאם כשאת נכנסת לחנות ואת אוהבת את התמונה הזאת, ואת לא מבינה למה את אוהבת אותה, אז את אומללה. כי אז את נהנית פחות מהתמונה האחרת. מצד שני, את מאושרת. כי אז את נהנית יותר שהשגת את זה, כי אין לך תמונה אחרת. כי אתה יותר רוחז בזה, אז אתה יותר שמח שיש לך את זה. כן, אבל העושר הזה שיש לך את זה, הוא בעלות, יש לו עלות, נכון, בעלות זה שאתה לא יכול לענות, זה שאתה יכול לענות רק מזה, זה תועלת, שאתה יותר שמח שיש לך את זה. יש לך גם עלות שאתה יכול לענות רק מזה. אבל אם אתה הולך צעד אחד אחורה, למה אני נהנה מזה? מה זה משקף אצלי? מה זה אומר אצלי? אז אתה פותח פתח לכך שאתה יכול לענות דברים. אז אתה לא מנסה מתמקד בתמונה, או במשהו שמחוץ לך, אתה מתנהל בהתאם להרגש החיצוני מעורר אצלך. הרגש פנימי שמתעורר אצלך מהדברים אסוציאטיבית בראש. את אותו דבר יכלה לפרש אחר. אתה עולה לכלל. אתה נכנס פנימה לתוכך והולך למכנה המשותף, אז אתה יכול להלביש אותו מה שאתה רוצה. זה בנפרדות. זה למה אני מעדיף אחד על השני. את הזהות ביניהם, אז אם אתה מנסה למצוא זהות, אתה לא יכול להגיד, נניח, זה משולש וזה מלבן, כי זה שונה. מה את מנסה למה? מדברת בצורה מושלת מדי. אני מנסה לשאול אותך... אז תשאלי את מה שאת רוצה בלי לחץ רוחסו. אני מנסה לשאול אותך, אם כדי למצוא את האהבה שלי, או הזהות בין שתי התמונות עבורי, אני צריכה לעלות בהגדרות לכללים. לא יכולה להגיד שקוצה. צריכה להיכנס פנימה. תשאלי למה? וזה יביא אותך למכנה משותף. טוב, בוא נעשה עוד מישהו. טוב, תסבירי לי את עכשיו למה את אוהבת דווקא לתמונה הזאת. מה יש בתמונה הזאת בעינייך שאין בתמונה הזאת? בעינייך, בעינייך. לא, לא, בתפיסה שלך. לא, לא, הראשונה קרה סתם. את נכנסת לחדר פעם ראשונה, מה את אוהבת בתמונה הזאת ואתה עושה בתמונה הזאת? מה? כן, בדיוק. מה אני אוהבת יותר? בזאת. מה יש לך בזאת שאין לך שם? יש פה עוד צבע. אוקיי, עוד צבעים. עוד צבעים. מה זה אומר לך שיש עוד צבעים? אני
יותר גיוון. גיוון. שימו לב שכשהיא אומרת את זה, אינסטרקטיבית צריך לחפש איפה שם יש יותר צבעים, איפה שם יש יותר גיוון, ולמה יש פה פחות גיוון ופחות צבעים. למה? כדי שיהיה לה שווה, שהיא תפעיל את המוח, שהיא תוכל תמיד לעשות מה שהיא רוצה, איך שבא לה. כן, אבל אתה כי נשמע מה שאתה אומר, שזה לא משנה, הכל אותו דבר, לא? יפה, זה מה שאנחנו מנסים להסביר. נכון, יפה, הבנת. אוקיי, אמרנו יש בזה יותר צבעים, כן? יותר גיוון, יש פה... הפרק הוא יותר פתוח. רגע, חכי, צבעים. יש יותר צבעים, ואז זה נותן לנו גיוון. כן, וגם okay. הפרח עצמו הוא פרח פתוח, יותר גלגל, לא כזה... שפיצי. אוקיי, אוקיי, פרח פתוח, פתוח ולא סגור. פתוח, כן. ויש פה סדר, כל אחד כזה וסדר. שם יש, אוקיי. מה זה אומר, אבל גם שם יש סדר, את חייבת למצוא לי את ההבדלים. מה, ושם אין סדר? שם אילו פחות סדר. מה? פחות סדר. אוקיי, זה נראה לך סדר, הבנתי. זה נראה לך יותר מסודר, כי הם כאילו עומדים בצורה סיסטמטית. פה הם כאילו מעוברים אחד על השני. מעלים, העניינים. הסדר הוא אחר, שונה. הבנתי. נראה לך סודר. אוקיי, בואו נעצור. שם נשאר לו גם כיוון לצורה של סדר אחר. בואי נעצור פה שנייה. בואו נתחיל מהנושא של הצבעים. מה אמר? דבר פה שיותר צבעים, יש יותר גיוון. אחר כך תעשו יחידה, ואם זה רק מסך שחור. נכון. אז איך היינו מוצאים? אז מה? גם פה, אין פה. כל מה שרוצים מוצאים. תתאמץ, תגיע. טוב, מה מייצג עבורך? בוא נתבונן טיפה פנימה. גיוון ואז מה? למה? אגב, לגבי השחור הזה שדיברת עליו, זה בדיוק על הפרק הזה של השיעמור. עניין, גיוון עניין. מזכיר קצת. רגע, רגע. גיוון שווה עניין. אוקיי, גיוון שווה עניין. עניין, אפשרויות. למה במקרה התמונה הזאת יותר מעניינת מזאת? למה זאת יש בה יותר גיוון מאשר זאת? למה פה חווים יותר עניין? בגלל שפה יש קונטרסט יותר גדול. אתה יכול להגיד, תראה, פה הם דומים. אין לי שום ריגוש. פה זה קונטרסט. אז אתה יכול להגיד, פה יש לי יותר, יש לך אפילו מקום לדמיון יותר מפותח, כי אומרים לך, עכשיו תשלים באמצע את החסר. פה, כשאתה רואה את זה, לא הרבה צבעים נוספים קופצים לך לראש. כשאתה רואה את זה, קופץ לך באמצע מלא צבעים, כי בין הלבן, לאדום, לאפור, לשחור, יש לך מלא צבעים בטווח. הדמיון שלך יותר מופעל להשלים את החסר שבתמונה. פה לא מה, זאת פחות. לדוגמה, אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד, פה יש צבעים סגורים, אמרו לך מראש מה אתה צריך לחשוב שיש ברקע. אין לך תחושה שאתה יכול להוסיף פה משהו ושם כן. נכון, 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 זה מה שאמרתי. פה צמצמו אותך, אמרו לך, פה באמצע יש צבע צהוב. זהו. פה, צבע אותו איך שאתה רוצה. לא הבנתי. אפשר לעשות פה... אפשר להוסיף גם פה, ואפשר גם להוסיף פה. לא, אבל פה כבר בחרו לך את הצבע. פה, לדוגמה, השאירו לך עלים לבנים, תמלא אותם במה שאת רוצה. נניח. פה את צריכה להחליף צבע. נגיד שאת אומרת, אני רוצה את הצהוב, לצבע אותו לירוק. בסדר? אבל מראש כבר אמרו לך, בחרנו לך את הצבעים לבן, חום, צהוב, חום לבן, אוקיי? כאילו עשו לך פה בחירה ושם יש... פה צמצמו אותך, זה הטווח שלך. לא נכון? לא חובה. מאוד פשוט, תסתכלי על התמונה הזאת. תסתכלי על התמונה הזאת, אוקיי? איפה יש סיכוי יותר גדול שאם תפעיל את הדמיון, תגיעי לצבע כחול או ירוק? אני רוצה להגיד לך שאני לא חוויתי את זה. כי אני חוויתי את זה כחלק מגינה, וראיתי פרחים כחולים ברקע. לגיטימי, ברור שאנחנו צריכים גם להפוך את זה, נכון? אפשר להגיד, לא, אבל פה הוסיפו לך יותר צבעים, אז הדמיון שלך עובד יותר מהר להשלים עוד צבעים. נכון, אבל מצד שני פה נתנו לך דף לבן, תמלאי עליו מה שאת רוצה. שני צדדים. שישחק עם זה. כן, זה כל הכיוונים. אבל אם אפשר לשחק עם זה, והיא מבינה איך לשחק עם זה, זה לא נעולה. עכשיו, בוא נדבר על הצבעים. פה, מה שיש לדוגמה פה, זה עוד פעם אני חוזר לנושא של הקונטרסט. קונטרסט נותן לך יותר חדות לצבעים. פה יש יותר צבעים, אבל פה יש יותר חדות לצבעים. נותן לך יותר אופציות. בוא נדבר על הנושא של הפרח הפתוח ולא פרח סגור. מה מייצג עבורך פרח פתוח ומה מייצג עבורך פרח סגור? מה זה משמע המשמעות של זה בעיניי? מבחינתי, פרח פתוח משעמם, פרח סגור, מעניין. כן? זה מה שהתכוונת, חשבנו שהתכוונת הפוך, בסדר. למה? למה? כי... למה? בחרתי בה, בזאת, אני עדיין... תקשיבי, רגע, השאלה...
השאלה היא למה את חושבת שפתוח פחות מעניין וסגור יותר מעניין, ואני מבין למה. ולמה? פתוח, הוא כבר חשוף, הוא כבר... או יש מה לגלות. שום דבר לא מסקרן בו, שום דבר לא מסקרן בו. יותר מסתר, יש יותר מה להיכנס שם, כן, בדמיון. זאת אומרת שפה כאילו גדול הנסתר על הגלוי. איך? כאילו פה גדול הנסתר על הגלוי. כן, זה מעניין. זאת אומרת שמהתמונה הזאת את מצליחה לחוות, שיש לך יותר כאילו הכל כבר ידוע, ופה את אומרת, לא, לא הכל לדעת, יש פה משהו סגור יותר. אנחנו לא יודעים מה יש שם בפנים. מצד שני, זה משהו מאוד אישי. מסקרן. זה מאוד אישי, זה מאוד לא. חכה. תכף, לך לעוד אמת. עכשיו תסבירי לי. עכשיו תסבירי לי. מה? שזה יותר סגור. איפה זה בהרגשה? פירושו מסקרן. מסקרן. היא חובה, סגור פירושו מסקרן. נסתר, לא ידוע, אתגר. זה ידוע, אנחנו צורדים את התשובה, זה לא מעניין. עכשיו... תסבירי לי למה אפשר מהתמונה הזאת להגיע לחוויה של מסקרן ומהתמונה הזאת לפחות מסקרן. לא הפוך את זה. כי פה, שימו לב... קודם כל יש פה פרחים שלא פתוחים. לא, נניח, לא, נניח שיש את הפתוחים. אז מה, אתה יכול להגיד גם שם יש פתוחים. אז בוא נניח שפה יש רק פתוחים ופה רק סגורים. בסדר, נניח. אוקיי. נניח, כדי לחדד. למה אתה יכול דרך הפרחים... הפתוחים? הפתוחים להגיע לקטע... למה התמונה הזאת מהפרחים הפתוחים שבה יכולה לסקרן יותר מאשר התמונה הזאת עם פרחים סגורים? כאילו רגע, תתרכזו, תתרכזו. אני מנסה להגיד, התמונה הזאת עונה לה לצורך שהיא רוצה למלא אצלה חוויית סקרנות. השאלה היא איך מהתמונה הזאת יכולה לחוות יותר סקרנות ביחס לתמונה הזאת? למה התמונה הזאת משעממת? מה קורה מאחורי הצבעים? שכבר קבעו לי מראש, סתם דוגמה. לא, אני רוצה להתייחס לפרח. גם. איך בפרח אני יכולה להסתכל מהפרח הפתוח? זאת השאלה. בוא נחשוב, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. הבנת מה השאלה? איך היא יכולה כשהיא מסתכלת על הפרח הפתוח, לפחות סקרנות כמו שיש להם חורים ואחד באישה? יש לך הצעתה מאוחרת, כי היא אמרה את זה קודם. אבל אמרתי לה שבהנחה שהכל פתוח, אף על פי כן הפתוח מסקרן. מה יש מסקרן בפתוח שאין בסגור? למה פרח פתוח מסקרן יותר? הוא מסקרן, מאחר שתמיד יש מה לדעת עוד. יש משהו? תמיד אתה רוצה לדעת עוד. מה פתוח? או מה היה לפני שהוא נפתח? יש לה משהו, אם הוא פתוח משהו בתוכו. מה מרכיב אותו? מה היה עוד לפני שהוא נפתח? לא, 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 זה מסקרן הפוך. זה מסקרן לדעת מה לפני. מי פתח אותו, זה מסקרן. בסדר, זה לא, זה משהו אחר. בוא נדבר על הקטע שלה, בוא נדבר על הקטע של הפתוח. מה השנתון שלו? סתם. אוקיי, דברי. אני אתן לך, בוא ניקח רעיון. פרח פתוח מייצג סוג